הכל דבש, די די עם הפלש. די היי אהובה יקירה חמודה, היי אהובה יקירה חמודה, נדירה לא מקללת, לא מרימה את הכל, לא מרחלת, שמה טיפה וולט, לא פותחת היום בלי קפה גדול. הפוך דל על שיבולת שועל, 2 סוכר בלי קצף בכלל, נטול קפאין, קקאו מעל, ומי שמדברתי לפני לא שתה ולא מעשנת ומבריזה מטברנות, סך הכל בחורה זורמת נוחה ולא עושה סצנות, סך איתור בו כולם ידעו בשמחות עושות לי מיגרנות, מה תחוף לי לצאת? אווירה של קונצרט